מחאה חברתית, רק של אנשים, של מובילי מחאה, שהם מבוגרים, שהם עם ילדים, שאין להם איך להכיל את הילדים, שחודשים לא ראו שקל. ומה שחזק פה, דני, זה שכל איגודי העצמאים התאחדו. אנחנו מדברים על איגוד אומני התרבות ואיגוד יועצי המס והקבלנים והגננות, כולם כאן, והם אומרים, אנחנו נדליק את הלפיד עוד כמה דקות, ומכאן נצא לדרך ברגל עם לפיד שוויון הזכויות לעצמאים, ונלך ברגל עד ירושלים, עד בית ראש הממשלה. מחר הם יקימו אוהל מחאה מחוץ לבית ראש הממשלה, והם מדברים כאן על הסלמה, על מחאות, על מחאות, על כאוס ועל אנרכיה. כרגע, עד שהם לא יענו, עד שמישהו בממשלה לא ידבר איתם, הם לא יפסיקו. די. כן, והתמונות האלו, יונתן, אחרי שראינו את כיכר רבין, ראינו גם תמונות של מחאה מול מעונו של ראש הממשלה רחוב בלפור בירושלים, גם הפגנה כזאת יש הערב. עמליה דואק, אנחנו איתך עכשיו. מקומות הבילוי והמסעדות יהיו בגל האחרון של החזרה לשגרה, ובכל זאת, לפחות לעיריית תל אביב, יש סוג של מתווה, איך זה ייראה? עיריית תל אביב באמת רוצה להגיע הכי מוכנה שאפשר לרגע שבו ייתנו את האור הירוק, שאפשר יהיה שוב לפתוח את בתי הקפה והמסעדות, והיא נערכת למתווה של בילויים בצד קורונה. בואו נראה איך זה יעבוד לשיטתה. מרחק של 2 מטרים בין שולחנות כמובן, אבל גם הוצאה של שולחנות לרחובות ולכיכרות כדי לאפשר ליותר אנשים לשבת באוויר הפתוח. ויתנו למעשה פטור מהטלים על הרחבת הישיבה בחוץ, שאנחנו יודעים שכיום מאוד מגבילים את המסעדות ובתי הקפה מלייצר מקומות ישיבה בחוץ. אחת הדוגמאות שעלו בדיונים הפנימיים, ומתחברת אגב באופן ישיר להפגנה שראינו רק עכשיו, היא הדוגמה של כיכר רבין. הרי יש הרבה מאוד מסעדות ובתי קפה סביב הכיכר. אחת האפשרויות שעלו היא לאפשר להציב שולחנות גם ברחבת הכיכר, אז זה משהו שנבחן גם שם, גם בכיכרות אחר וגם בסדרות מרכזיות. בינתיים, בימים האחרונים כבר פנתה העירייה למאות בתי קפה ומסעדות, וביקשה מהם להעביר ממש סקיצות מעודכנות איך יציבו את השולחנות במסעדה ומי רוצה להתרחב עוד החוצה. רון חולדאי בשיחות סגורות אומר, צריך להפוך כל אבן כדי לסייע לעסקים, אז היום הודיעו על המשך של ביטול היטלים, וסביר מאוד להניח שהמתווה הזה עכשיו של עיריית תל אביב יהפוך לאיזושהי דוגמה גם לעיריות נוספות שלאחר מכן ירצו לתת הקלות לעסקים. תודה, עמליה. בתחילת השבוע ניתן אישור...